אקשן. אזעקה. לא. אמא, זה קצת דרמטי מדי. רואים שאת לא ישנה, אישונים שלך זזים. מה לעשות, אספי? ככה הם. נעשה עוד טייק עכשיו, והפעם רק תפתחי את העיניים, לא צריך יותר. אנחנו חייבים לברוח. דיווידסון? האיראנים, בפרסים. אני לא מבינה. האיראנים. אנחנו עכשיו מתקיפים את האיראנים. לא יפלו פה טילים, ואם יהיה משהו, אנחנו נרד למקלט, אתה מבין? תעצרו רגע, שנייה. לא מתחבר, זה מהיר מדי. צריך משהו יותר עדין. תחשוב, מישהו הולך בשקט, בגשם, לאט. אתה שומע? לא שומע כלום. מה קורה, אבא? הכל בסדר. יש לי רעיון לסצנה חדשה, מאוד יפה. זה קורה בסוף המסע. אנשים באים לקולנוע כדי לראות שחקנים, לא את אבא שלך. ועוד באיזה סיפור דמיוני, אני לא יודע, טורקי רומני, שאין לו שום קשר אליי. אבא! חכה! הימים עוברים, אתה לא מבין, הימים שלנו עוברים. ואני רוצה לצלם את זה, בשביל שיהיה לי חומר להחזיק אותו. שום חומר לא יהיה לך, אתה מצלם איזה דיסקים דיגיטליים שבעוד שנתיים לא ייפתחו בכלל. אתה מצליח כמו פנתר להשתחל מתוך הכדורים שלהם. ואז באים אלה שניים מהדלת ומתחילים לראות בי פח, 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 פח. ואז אני מתמוטט ומת. זהו.